שלום, שלום חברים המתוקים שלי, מה שלומכם? איך אתם מבלים זמן בבית? אני מאוד מאוד מתגעגעת אליכם, מאוד מתגעגעת לגן, מאוד מתגעגעת לאווירה שלנו בגן ולשגרה שלנו בגן ואיך שאתם משחקים ונהנים. ובינתיים אנחנו צריכים להיות קצת בבית ולשמור על עצמנו ולחכות שבעזרת השם יהיה קצת יותר בטוח בשביל לחזור לגן. ובינתיים אני שולחת לכם חיבוק גדול והרבה נשיקות. ושלחתי לכם גם כמה סיפורים השבוע. והיום לכבוד שבת החלטתי שאני אשלח לכם סרטון של קבלת שבת שלנו. כמו שאנחנו עושים בגן, בשביל זה אפילו הגעתי לגן שלנו. אתם רואים מאחורה יש פה את הקיר נושא שלנו שהתחלנו ללמוד על נושא הקיץ וקצת יצירות ופינת בובות. וזה שולחן שבת שלנו. אתם זוכרים? אני הכנתי פה בשבילכם, בואו נראה מה יש לי כאן. הכנתי פה בשבילכם חלות, ואני מכסה אותם. ויש לי כאן כוס קידוש עם יין, אוקיי? יש לנו כאן נרות לאמא של שבת. ויש לי פה הפתעה קטנה לסוף קבלת שבת. ויש לי כאן סידור שלנו. אז אני רוצה שאנחנו נתחיל מהשיר היום יום שישי. נשאיר אתכם ביחד ונעשה ביחד קבלת שבת. אז אם אתם רוצים אתם יכולים בינתיים לעצור את הסרטון וללכת להכין לכם כוס עם יין וחלה או פרוסת לחם ונרות של שבת שאמא תעזור לכם או האחים הגדולים יעזרו לכם להדליק, ונתחיל ביחד. מוכנים? אז אני מדליקה לנו שיר. ילדות ישראלית. בואו נשיר ביחד, כמו בגן. היום יום שישי, היום יום שישי, מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה. מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה. היום כולם עובדים, היום כולם עובדים. מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה. מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה. היום יום שישי, היום יום שישי, מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה. מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה. אז היום יום שישי. היום כולם עובדים, מבשלים ומנקים, כי מחר שבת מנוחה, נכון? אז עכשיו אני לא הייתי צריכה לנקות את הגן, שהגן שלנו כבר נקי, אבל בבית אני קצת ניקיתי וקצת בישלתי, ובטח גם אמא שלכם עכשיו גם מנקה ומבשלת לכבוד שבת. אז בואו נזמין את השבת אלינו. מוכנים? מוכנים יחד איתי? אנחנו נעשה גרסה קצת קצרה כדי שבאמת תוכלו לשבת וליהנות מכל הטוב הזה. אז בואו נזמין את השבת. מוכנים יחד איתי? שהכל מוכן ויש אוויר טוב בבית. עוד מעט ירד אלינו יום שבת הטוב. עכשיו מצד קצת. עוד הכין עמנו מנה מן הרוב. בואי בואי ארוחה, יום שבת יום מנוחה. בואי נא המלכה.
ככה לקבל את השבת, אנחנו נבקש מהשם את כל המשאלות שאנחנו רוצים. אנחנו נבקש ממנו שבעזרת השם ישמור על החיילים שלנו, וישמור על האבות שלנו, למי שאבא הלך לשמור על המדינה ולעשות מילואים, נכון? אנחנו נבקש שהמלחמה הזאת כבר תיגמר ואנחנו נוכל לחזור לגן שלנו ונוכל לפגוש את החברים ולשחק ביחד, נכון? ונבקש שלום לעם ישראל ושישמור עלינו ושכולנו נהיה בריאים ושמחים ומאושרים ושנוכל לחזור לשגרה שלנו. ואחר כך אמא מדליקה נרות של שבת. כל הבנות מוזמנות לבקש עזרה מאמא או מאחים הגדולים להדליק איתם ביחד נרות, ואם לא, אז בואו תצטרפו אליי. אוי, לא נדלק לנו. הנה, נדלק חלש. בואו נעשה ככה. אמא של שבת נרות מדליקה ומתפללת על כל המשפחה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם להדליק נרות של שבת. אמן. אחרי שאמא הדליקה את הנרות של שבת, אבא שלנו הולך להתפלל בבית הכנסת. כל הבנים מוזמנים לקחת סידור או ספר כמו סידור וכאילו נכון, וללכת להתפלל ולבקש ולהודות ולהגיד להשם תודה על כל מה שהוא עושה לנו. תודה על כל מה שהוא נותן לנו, נכון? ואחרי התפילה, אחרי שאבא חוזר מבית הכנסת, אנחנו נשיר שיר ביחד ונעשה קידוש ונברך על החלות. מוכנים יחד איתי? בואו. אני שמה לנו שיר, שלום עליכם, ונשיר ביחד. אפשר לחבק את האחים שיחד איתכם. אפשר לחבק את אמא ואבא שיושבים לידכם, ואפשר לשלוח חיבוק לאדלי דרך המסך. רגע, יש לנו פה פרסומת שנייה, ואז אנחנו נתחיל לשיר ביחד. מוכנים? תות ישראלית. אני אעשה מצד אל צד, אתם יכולים לחבק את אח שלכם, או את אמא או את אבא, או לעשות מצד אל צד. שלום עליכם, מלאכי השרת, מלאכי עליון. מי מלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. מלאכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. ברכוני לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. צאתכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא. כל הכבוד לכל החברים. ועכשיו אני מזמינה את כולם להביא כוס קידוש, ואת היין אנחנו נמזוג. אני מבקשת שכל החברים, מי שלא מסתדר לבד, יבקש עזרה מהאחים שלו או מאמא ואבא שלו, וכשמוכן לכם אנחנו נמשיך. יופי. מוכנים? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך
גפן, אמן. איזה טעים, איזה טעים. גם אתם יכולים לשתות בבית עכשיו את המיץ ענבים. ופה אין לי חלות אמיתיות, אבל אתם יכולים להביא חלות אמיתיות או פרוסת לחם או חלה קטנה ולכסות אותה עם מפית יפה או עם כיסוי חלות ונברך ביחד. מוכנים? לפני זה אנחנו נוטלים את הידיים שלנו ומברכים. שמים ידיים על החלה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. אמן. וואו, יש לי כאן חלות יפות. בטח בבית יש לכם ריח, איזה ריח יש בבית של חלות, ומי שעדיין לא קנה בטח ילך לקנות בקרוב. ואתם יכולים לאכול עכשיו את החלה, או שאתם יכולים לשמור את החלה לשבת, ואז לעשות ביחד את הברכה עם אמא או עם אבא בשבת. ובינתיים אני רוצה שאנחנו נשיר שיר אחרון שלנו, מי אוהב את השבת. ותוך כדי אני אעשה לכם פה קצת בוט סבון לאווירה, ואז אנחנו נגיד שלום. מוכנים? אז אני שמה בינתיים את השיר, ואתם שרים יחד איתי. מוכנים? לגדול בידיים טובות. למה לא כל יום שבת? מי אוהב את השבת? אמא ואבא. מי אוהב את השבת? סבתא וסבא. מי אוהב את השבת? אני, אתה ואת, כל העולם כמעט. אז למה לא כל יום שבת? למה לא כל יום שבת? כל יום שבת. למה לא כל יום שבת? ועכשיו אני אעשה לכם קצת בוט סבון ואני אמשיך טיפה את השיר ואנחנו נגיד ביחד שבת שלום לכולם. טוב? יום ראשון, שני, שלישי, כל יום נמשך שנה. רביעי את חמישי נותן במתנה. הימים עוברים לאט, ראשון עד חמישי. ומחר שבת כמעט ביום שישי. אני אוהבת השבת, אמא ואבא. אני אוהבת השבת, סבתא וסבא. אני אוהבת השבת, אני, אתה ואת. בעולם כמעט. אז למה לא כל יום שבת? למה לא כל יום שבת? כל יום שבת. חברים, אני מאוד מאוד מקווה שהצלחתם לראות את הקבלת שבת הזה עד הסוף ונהניתם, ומי שפה עדיין אני מאחלת לו שבת שלום. ואני אוהבת אתכם מאוד מאוד מאוד, וכל הגננות שלנו וכל הבנות וכל החברים, אני בטוחה שכולם מתגעגעים לגן, ואני מאוד מאוד מקווה שבעזרת השם אולי שישי הבא כבר נוכל לעשות קבלת שבת ביחד. אז בינתיים אני מאחלת לכם שבת שלום, שבת שקטה, שבת משפחתית הכי חווייתית וכיפית שיכולה להיות. תעשו מלימון מיץ לימונדה ותעשו הרבה כיף. אני אוהבת אתכם. שבת שלום.